לא יודע טוב, איפה. אנחנו עכשיו כמה קילומטר מצפון לעין גדי. אפשר לראות ששיטפון רציני התחיל מאוד. ומפל אחד הערים. שומעים את המים. מתגבר אפילו. כן, הוא מתגבר, הוא מתגבר. חד משמעי. וואי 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 וואי, מה זה מתגבר? חבל לכם על הזמן. אתה מצליח לקלוט אותו? כן. איי איי איי. אני אומר, בוא נחזור לשם, נראה אותו מקרוב. אני חושב ככה, מה אתה אומר? רבי, קדימה, יאללה. שנייה, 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 אתה בסך, זה ייקח זמן קצת. ייקח זמן. זה יהיה הרבה הרבה זמן, חכה. אם זה עכשיו רק התחיל, יאללה. בואי נה, הוא נהיה מתגבר כל הזמן. רואים את ה...